שלום לכולם, קוראים לי רורי, והיום אנחנו נשחק אמונג אס, משחק שביקשו ממני לשחק ואני אכן אשחק. בואו ננסה, פיין הגיים, האם יש פה מקום? כן, יש מקום, יופי. יאללה, יאללה. וואו, למה אנחנו כאלה מהירים? הולה. אוקיי. ניקרומייט. לא, אני ממש מהר. לא הגיוני. שוב. מה? שוב. מה? איפה? זו השאלה הראשונה שכולנו שואלים. לא יודע. אני מסתכל מזה. השיטה שלי... כותב, אתם לא רוסים. השיטה שלי זה עכשיו אנחנו הולכים להצמד אל מישהו. ומעיפים. למה מעיפים את ליים? מה? זה השקר היה הוא. זה היה ממש מהיר. כל השטויות האלה זה חינם. וואלה. לא ידעתי. לא ידעתי שזה חינם. פלייר ספיד כפול 3, חבר'ה. ממש רשום כאן. משמאל באמצע. פלייר ספיד כפול 3. אוקיי. אני קרומייט, אני לא אימפוסטר. טוב, בואו נלך עם האדום. אם טעיתי וזה לא הוא, וזה הוא, הלך עליי. שוב, זה כל מה שאני עושה עכשיו. מה? עשיתי משימה. איפה אדום? איך אני מגיע לשם? איך? מה הוא יצא? נחשו מעוד קרומייט רגיל. אני... למה אני חום? הייתי צבע אחר, היי, תחזירו לי את העולם שלי. שלום. משימה. איך? מישהו סתם לחץ. הלו, כן רצחו מישהו. שאלה למה אף אחד לא עושה עם זה כלום ולמה אנחנו עדיין פה. עליי למה. טוב, קיבלתי. אדום. בוא, אני איתך. אין לי פה משימה. מה נראה את המשימות? אין לי אדום, אין לי מישהו בא אליי. לא מבין, לא מבין, מה זה השטויות האלה? אני חושב שאי פעם הייתי אימפוסטר. מה אני עושה אבל? אני עושה משימה, טוב עשיתי משימה. איך אני רוצח?
אני במתח. הלב שלי דופק. בחיים הייתי אימפוסטר. אוקיי, נעשה את עצמנו רגילים. זה משעשע. איך הם יודעים שזה אני? אף אחד. אף אחד, אז אף אחד. יש לי טסקים? Sabotage and kill everyone. אני לא יכול לרצוח. בוא לפה אדום, בוא לפה. האם אני יכול לרצוח את שניהם? לא, הם ראו אותי. או. יש פה איש במצלמות. טלטלטם. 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 אני ממש גרוע בזה, אה? בוא אליי, בוא. תשמעו. איפה אני? אוי לא, הם יודעים שזה אני. יצאתי בשלום. נייס. לא פשוט בכלל. איך אני אמור לעבוד עליהם? איך? לא, זה לא פורפול. איי, טוב הלך עליי. אבל זה היה משעשע. הייתי צריך יותר זהיר. כן, הייתי צריך יותר זהיר. טוב, תודה רבה שצפיתם, אם אהבתם תנו לייק, תרשמו לערוץ ותגיבו, אם אתם רוצים לראות עוד מהיופי הזה תנו לייק, אם נגיע לחמישה לייקים אני אבין שאתם מעוניינים במשחק המוזר הזה. קוראים לי רורי, יאללה ביי.